למה? מה, הוא לא עשה כי הוא לטוב? עושה לו את זה מאוד כאה, הוא עושה לו שיער שחור כמו אמרתי לו, והוא אומר, לא, זה הצבע של השיער שלו, כאילו, לא, בכלל, כאילו, זה צריכה חום. בטח סתם בלק. עכשיו הוא גם לא עובד פה יותר. באמת? כן. למה? סתם חרא של... די, לא? בא אליי לפני 3 ימים, אומר לי, אודי, אני עכשיו... אני מצלם שלך, אבל בווידאו שלא תגיד איזה משהו. כן, אז בא אליי